לגבי נכון ולא נכון, אנחנו הרבה מאוד פעמים משתמשים במילים האלה בחיים שלנו. זה נכון, זה לא נכון, ככה כתוב בתורה, ככה לא כתוב בתורה, זה נכון לעשות, זה לא נכון לעשות. וזה עושה לנו הרבה מאוד בעיות. כי אנחנו תמיד מחפשים את המתכונים האלה. מתכון נכון, מתכון לא נכון בחיים. זה נכון, זה לא נכון. ואם משהו לא נכון, אם משהו לא מסתדר לך עם הנכונות הזאת שמישהו קבע אותה, אתה כבר נמצא בעצם לבעיה. אתה מדוכא כי לא עשיתי משהו נכון, זה לא היה נכון לעשות. עכשיו זה אחד המכות הגדולות ביותר שקיבלנו ממנהלי העולם, בוא נקרא לזה ככה. לא מדבר על בורא העולם, הוא המנהל האמיתי. מדבר על כל מי שמנסה לנהל אותו. המושג הזה של נכון ולא נכון, קיבלנו אותו ככלי ניהול. שלנו. קל מאוד לשלוח לבן אדם אם אתה קובע לו, תשמע, זה נכון, זה לא נכון. ככה תעשה, ככה אל תעשה. כי ברגע שהוא טועה ולא עושה משהו נכון, אז קל לך לשלוט בו. פה חטאת, פה לא עשית נכון, פה טעית, פה נכשלת, פה אתה טמבל, וכו' וכו'. הכל מדיד, כן. הכל, לא רק מדיד, הכל בשליטה שלהם, מי שקבע את החוק הזה, מה נכון ומה לא נכון. אוקיי? זאת אומרת, בכלל המילים האלה, נכון ולא נכון, זה מילים מאוד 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 בעייתיות. הנה עץ, אתם רואים עץ? פלמה הזו. יש שם הרבה פלמות, כן? לידה יש עוד פלמה, שימו לב, יש הרבה מאוד פלמות. תגידו לי בבקשה, הפלמה הזו חי לפי כללים נכון ולא נכון? יש לה, איך קוראים לה, לעלה הזה? העלה הזה צמח, העלה השני צמח ככה, העלה השלישי יצמח ככה, זה נכון או לא נכון? אין, לפי המדענים, לפי האלה ששולטים... פעם לא, אבל לפי בני אדם, כן. לפי העלה הזה לא נכון, הוא עקום, הוא התייבש, הוא כבר לא כמו שצריך להיות. בקיצור, כל מיני נכון ולא נכונים כאלה, כן? כן. אותו דבר, חול, כן? לך תגיד לחול. אתה עכשיו נמצא במצב נכון, במצב לא נכון, אכפת לו בכלל מנכונות או אי נכונות הזאת, כן? עכשיו, מה קורה בפועל? אגב, זה פילינג הכי טוב לידיים. עכשיו, מה קורה בפועל? אין עץ שגודל נכון או לא נכון. אין ציפור שגודלת נכון או לא נכון. אין מים. ים שעושה את הפעולות שלו נכון או לא נכון. יש סרגל כלים אחר לגמרי, והוא נקרא מסוכן ויעיל. זאת אומרת, יש הרי סקאלה, נכון, לא נכון, כן? ובתוך הסקאלה הזאת אנחנו חיים, נכון להיום? ויש סקאלה אחרת, מסוכן ויעיל. שמה זה אומר? העץ הזה בחיים לא יגדל באדמה שהיא חומצית מדי. זה מסוכן בשבילו. הציפור הזאת לא תתקרב לחתול. לא בגלל שזה נכון או לא נכון, כי זה מסוכן בחיים שלה. והציפור הזה כן תוכל, מה יאכל לשם עכשיו? פירורות לחם, לא יודע מה יאכל לשם. כי זה יעיל בשבילו. אותה פלמה, היא שואפת למעלה ולכיוון השמש. זה הכיוון היעיל בשבילה, כן? לא נכון ולא נכון. אין להם מושגים כאלה. הבנתם? יש להם מושג של יעיל ומסוכן בלבד. ואותם מושגים קיימים, חייבים להיות קיימים גם אצלנו בחיים. כל מה שאתם עושים בתור יזמים, או בתור אנשים, או בתור בעלים, בתור אבות, בתור אימות, לא יודע. כל מה שאתם עושים חייבים למדוד לפי הסקאלה הזאת, יעיל מסוכן, לא לפי הסקאלה של נכון לא נכון. לפי הסקאלה של יעיל מסוכן. בואו עכשיו ניקח דוגמאות, כי לקח זמן למשל לתוך העץ שהוא הבין את זה, אבל אחרי שהוא הבין, נראה לי החיים שלך פשוט קיבלו צורה אחרת לגמרי. כל מה שמביא לכם, מביא לכם תועלת, כל מה שמביא לכם
אפשרות לגדול, לצמוח, זה טוב. אני לא אומר נכון או לא נכון, זה טוב בשביל לכם. כל מה שמסוכן, כל מה שמוריד מהכוח שלכם, כל מה שמוריד מהיכולות שלכם, זה לא טוב. אוקיי? ומה שמסוכן לבן אדם אחד יכול להיות מאוד יעיל למישהו אחר. אז מה שנכון בשבילו, אם נדבר בסקלות אחרות, כן, לא נכון בשבילו. כן, יש מבין? גם אם אני סובל בדרך היעילה, זה בסדר. כאן אני מגיע למקום שהוא, אני יודע שהוא מגיע למקום טוב. אותה פלמה, היא חייבת לשבור את האדמה כדי לצאת, כן? זה יעיל בשבילה, היא מתקדמת. נכון? כן, לגמרי. הסקאלה החדשה הזאת שעכשיו חלק מכם מכיר, זאת הסקאלה הבריאה וה... לא רוצה להשתמש במילה הזאת, נכונה. הסקאלה היעילה ביותר לאנשים. איך אתה יכול לדעת מה יעיל ומסוכן? נגיד אתה עכשיו, בצורך העניין, כמו שאמרת, העץ. כן. אוקיי? כן. אתה מגיע עכשיו לבטון. מאיפה אתה מקבל את ההחלטה אם... שאלה מצוינת. אתה לא יודע את כל ה... אתה לא יודע את כל לחשב את כל ה... אני לא יודע מה מסוכן ומדוע. עוד לא ניסה, עוד לא הייתי שם. שאלה, שאלה מצוינת. איך... ראית פעם איך עץ מגדל שורש? ראית פעם? הוא עובר בין... הוא עובר בין החריצים וזה. איך הוא עובר? לפי החריצים, לאט לאט. לאט לאט. הוא מוציא את השורש. רואה אם הוא נחסם. אם הוא... אתה ראית שורשים פה פעם, שורשים של עץ? זה לא כזה דבר ישר. זה כזה דבר. נכון? מדהים. זה לא איזה שטרונגול כזה גדול, כן? זה כזה דבר. למה? כי זה בדיוק בגלל הניסיונות האלה. הוא ניסה ללכת לשם, הלך לו, יופי, ממשיכים. ניסה, הלך לו. עוד ניסה, הלך לו. לא הלך, לא אוקיי, מסובבים. יפה, אבל לעץ, המסוכנות זה לא כמו אדם. נגיד אני יכול לעשות עכשיו משהו לא נכון. אותו דבר בדיוק, לא. וזה יכול להפיל אותי להגיד עכשיו... עץ לא יכול לעשות כאלה דברים כי הוא עושה הכל לאט. הוא עושה הכל... נגיד עכשיו לקחת... הנה, למה עכשיו ציפור אף פעם? למה? תגיד לי, יש לה... אך ורק אינסטינקטים. היא לא קרא ספר על מה לעשות כאשר טרקטור בצבע צהוב מגיע. היא לא קרא ספר כזה, כן? זה כאילו לא בדיוק. אבל נכון, אבל היא גם לא נוהגת באוטו, היא לא מרוויחה כסף. והיא גם לא צריכה לדעת את זה. היא רואה, לפי האינסטינקטים, מרגישה שזה הדבר הזה מסוכן. אוקיי? אני בתור יזם עדיין עוד אין לי אינסטינקטים של יזם. יש לך. יש לך. תמיד יש לך. פשוט אתה לא מקשיב לאלה. אתה תראה, זה המקום היחיד פה שיושבים פתאום. זאת הבעיה שאתה הרגלת את עצמך, הרגילו אותנו שמישהו חייב לבוא ולקחת אותך כמו טמבל יד ביד ולהוביל אותך למטרה. זה מה שמשגע אותי. זה מה שעושה לי חור בראש. זה הליין האדום בכל המניפסט ובכל הסטארט-אפ. אני לא רוצה לקחת אותך יד ביד. אבל זה מה שעשו איתנו, בגן, בבית ספר, בצבא. אז איך אפשר לנקות את זה? הרי 30 שנה... לעשות ניסיון קטן, לבדוק, הלך, לא הלך, כן, טוב, לא. ולהקשיב לתחושת הבטן שלך, זה הכל, שום דבר אחר. אפילו שזה יכול לקחת זמן? אז מה? אני בן אדם בלי סבלנות. גם סבלנות זאת... זה משהו ש... מתחום הנכון הלא נכון בזה, זאת אומרת, זה לא סקאלה נכונה למדידה. דווקא איתך ישבתי ועשינו הרצאה, ראיתם את ההרצאה הזאת? כן, ראיתם שעשיתי במשרד, דווקא איתך ישבתי, לעצמן לך. ואמרתי לך שאם יש לך, אם סידרת הכל לפי זמנים, אז אין לך בעיה של סבלנות. כי אתה יודע, היום אני עושה את זה, מחר את זה, מחר את זה, ועוד חודש אני מגיע לשם, נכון או לא? עד שאני מגיע לשם אני מרגיש כבר... אתה יודע שאני... כל הגוף מגרד לי. אלי, יש לי שאלה לגבי זה. אני, אותי לימדו כל הזמן להסתכל כל צעד שזה רק סכנה. וואו, זה טוב. אין לי יעיל, זה סכנה או סכנה? תמיד סכנה, תמיד. סכנה או סכנה גדולה? זה אחת הבעיות שלי, למה אני... עכשיו זה נהיה ברור לי פתאום. אני עומד במקום כי... לקחת משרד, לא, לא, זה מסוכן. ללכת להיפגש עם אנשים, להביא עוד הרבה לקוחות, לא, לא, זה מסוכן, יתפסו אותי כל היום בטלפונים, וזה כל דבר.
איך יצא מזה? כמו שאמרתי, איך שהעץ מגדל את שורש, עץ מגדל את שורש, לאט לאט ובודקת, עושה 900 ניסיונות, ושימו לב, לעץ אין שורש אחד, יש לה מכל הכיוונים, בכל הזוויות, לנסות הכל, לנסות לכל הכיוונים, כי אתה לא יודע איפה בטון ואיפה... ושוב, שימו לב, דוגמה מצוינת, שני עצים גודלים באותו מקום, והוא הוציא שורש לשם, ונתקל בבטון. והוא אומר לעץ השני, אל תלך לשם, זה לא נכון ללכת לשם, כי יש שם בטון. אבל עץ השני הולך לאותו מקום בדיוק, ולא נתקל בבטון. למה? כי בדיוק במקום הזה נגמר בטון. אז שוב אני חוזר, מה שנכון לאחד, לאו דווקא, לא נכון למישהו אחר, מה שיעילה. כן, הבנתם, כן? אז תורידו את הנכון ולא נכון הזה מהאוזניים, מהראש. וואי, זה קשה זה. זה כמו פרץ, זה טיור. אז איך אנחנו נכנס?